אני עדיין לא יישמתי אותה. את האמת, היום אני כן חושבת. לא, ממש לא. הלוואי ולי, אני הייתי יכולה להוציא נשק. אני אישית לא הייתי מרגישה שזה יתרום למצב. בדיוק דיברתי על זה עם אחי אתמול, ואמרתי לו, כן, אני מתכוונת לקחת שוקר חשמלי, ואני ממליצה לכולם. וכאילו, בגלל שאני לא רשאית, אז אני לא יכולה, אבל לא יודעת אם הייתי מחזיקה גם ככה. כאילו, לא יודעת. לא התעמקתי בזה מספיק. לא, לא. אולי תרסיס, גז מדמיע להגנה עצמית, אבל אני אישית גם קשה לי לפגוע במישהו. כמו שעכשיו בזמנים האלה, כן צריכים כולם להיות עם נשק. צריך לאמץ את זה, להסתובב עם נשק, כי במצב של היום זה באמת מפחיד. אבל מי שמסתובב עם נשק, כמובן שיהיה לנו את הביטחון שהוא אדם אחראי. אני פשוט חושבת שזה יגרום ליותר פרנויה מהכל, כי אנשים עלולים לחשוד אחד בשני בלי שום סיבה ופשוט ללכת מכות עם נשק. אני חושבת שלהסתובב עם נשק או בכלל להשתמש בנשק זה סתם לגרור עוד אלימות. כאילו להחזיר אלימות על אלימות, ואני חושבת שזה לא פתרון טוב. כי אם המדינה לא תגן עלינו, אנחנו נוכלים להגן על עצמנו. אין הרבה אופציות, אני חושבת. אני לא יודע אם זה מדאיג, אבל זה בהחלט קצת מטריד. שאנשים מסתובבים עם נשק ולא מספיק טירוף הדקירות, כאילו, בתוך העם, בלי קשר למפגעים פלסטינים, יש כאילו טירוף דקירות גם ככה. ילד קטן ששומע איזה הערה ממישהו וישר נתקף כולו אלימות. היא טובה למי שבאמת יודע להחזיק ולהשתמש בנשק, בהחלט כן. אני לא בעד שזה יהיה כמו באמריקה, שמותר לכל אחד לשאת פה נשק, אבל במקרה שמדינה מאבדת את האפשרות להגן על תושביה, התושבים צריכים להגן לבד. אתה חייב להגן על עצמך, אתה לא יכול להיות כסה מובל לטבח, מין תמים כזה עובר אורח, מסתובב לך ומישהו ידקור אותך. אני לא אתן את זה. כמובן, כי גם אם אני לא אהיה עם אותו נשק ובחורה על ידי שתהיה צמודה אליי, תהיה, זה כמובן שיעזור לי. ולא נחכה שגבר יבוא לעזור לנו. אני יודעת שאם יבוא ויתקוף אותי מישהו, אז יש מישהו שיגן עליי. לא יודעת, קשה לי להגיד, תחושות משתנות. כי באמת, אם צריך אחד, יש לך את הפחד הזה שכן, יבואו ויתקרו אותך, כי לכי תדעי מה קורה. אבל מצד שני, לא יודעת, זה לא מצב תקין מבחינתי, את מבינה? כן. כן. כי אני בטוחה שאם יקרה משהו, הם יבואו להגן. אני רוצה לחשוב ככה. לא, ממש לא. לא, אני ארגיש שאנשים לא מוסמכים, שלא אמורים להסתובב עם נשק, מסתובבים עם נשק. זה סתם, אני דווקא ארגיש פחות בטוחה.